מה קורה כולם? היום זה סרטון של אלון עושה סקילים. אז הנה מתחילים. רק רוצה לספר על אלון. היום היום הולדת של אלון, הוא בן 14. תרשמו מזל טוב בקומנטס למטה. הוא מאוד ישמח לראות את זה. הוא עושה סקילים, הוא לא שומע אותי כרגע כי הוא עם אוזניות. אבל הוא מתאמן ממש קשה, אז תרשמו שהוא טוב בכדורגל, זה ממש ישמח אותו. זה ממש משהו שהוא רוצה הרבה זמן. רק שתדעו, אלון מתאמן מאוד קשה על הכדורגל שלו. זה משהו שמאוד חשוב לו. הוא יותר אוהב פרי סטייל מאשר לשחק. הדשא מאוד מחליק, אז זה מאוד קשה לעשות סקילים כרגע. אבל רק שתדעו, הוא ממש עושה את זה טוב. הוא משחק טוב, עושה טוב. ממש, אנחנו עכשיו גרים בתאילנד. זה עכשיו 10 בבוקר, שבישראל זה הולך להיות 6 בבוקר. אנחנו גרים בתאילנד בגלל שליחות. כן. ואלון גם אוהב מאוד לשחק משחקי וידאו. פורטנייט, Red Dead Redemption, כל מיני משחקים טובים. הוא ממש עושה את זה טוב. הוא גם ממש טוב בפורטנייט. משהו מטורף. חכו שנייה חברים.